מיקה, מיקה, תעמדי, תעמדי יפה, תעמדי, תעמדי, הו, הו, בנן, בנן, בנן. שמצלם? כן. מפה זה צילם? כן. את עושה בתוכנה עריכה אחר כך, אבל אין איזה זום אני רואה. תראה, אני לוחץ על הכפתורים, שרואה פה יש כפתורים? לא, כאילו, אם את רוצה כאילו לצלם משהו לרחוק, נגיד את רואה איזה יופי, איזה שהוא ציפור וזה, אז בסה של מצלמה. נגיד שאולי את רוצה לקנות.